איתמר, איפה אתה? אתה פה? פולו, פולו, פופו. תגיד, שר הפיתות, איך יכול להיות שבימים האחרונים רצה הסתה כל כך מטורפת בקבוצות של להבה, של החבר שלך בנצי גופשטיין, שאפילו אני מזכיר לכולם, היה מועמד לכנסת מטעם עוצמה יהודית, ואתה, במקום לגנות, מתעלם מקריאות כמו לשרוף את מי שצועד, על אתה בורסים את העולם, אולי הפצצה האיראנית תעשה סדר, אמן תרד אש מהשמיים ותשרוף את כל מי שצועד במצעד, את כל הגויים שצועדים במצעד, ועוד ועוד ועוד, ואתה לא מגנה, לא רץ כמו שאתה אוהב לרוץ לתקשורת, ולא רק שאתה לא מגנה, אתה אפילו מזמין את בנצי גופשטיין, המייסד של אהבה, לישיבת עשייה של עוצמה יהודית בכנסת. תגיד, אתה נורמלי? באמא שלך, איתמר, אתה נורמלי? אתה כבר לא איתמר שמחלק פליירים של כהנה בחברון ונותן מכות לערבים ובועד בטרנסג'נדרים במצעדים. לא הבנת שאתה עכשיו שר במדינת ישראל, שמשמרנו שזה המצב, אבל זה המצב. אז תתעורר, אדון טיק טוק, תתעורר לפני שחס ושלום יהיה מאוחר מדי ומישהו עוד ייפגע. יש לך אחריות כשר שאחראי על המשטרה לגנות את האלימות המטורפת הזו ולהוקיע אותה, וגם לקרוא לחבר שלך בנצי גופשטיין ולכל שאר החבר'ה שמובילים את להבה ועוד כל מיני ארגונים דומים, כמו הארגון שאיילה אשתך הקימה, הקרן להצלת עם ישראל, או איך שלא קוראים לו, שגם היא קשורה ללהבה. כולם צריכים לגנות את הדבר הזה ולהרגיע את הרוחות ולמנוע את האלימות, וזה על הראש שלך. תתעורר.